הגדולה שלנו? הזכות שלנו היא שקשה לנו ואנחנו מתייסרים וכואב לנו לפתוח את הספרים, לקיים את המצוות ולהתחיל להיות בני אלוקים. זה השכר הכי גדול שלנו, קהל קדוש. אין יותר שכר גדול מזה. כי טוב דבר אחד בצער ממאה שלא בצער. תזכרו את זה. אחרי השיעור הזה יצאו רק עם זה. כל השיעור היה בסדר ככה, נניח, לכאן ולשם. משפט אחד תיקחו אתכם. טוב דבר אחד שהוא מתוך צער, ממאה שעשית אותם לא בצער. 100 פעם אמרת ברכת המזון, 100 פעם. ואתה בכיף, ואתה סחי וראש טוב, והסבאת ואכלת ונהנית וברחת ובירחת. אבל תזכור, אין לך חשק לברך, אתה גמור. אתה מרגיש שפל, מושפל, נפול. לא בא לך בכלל לדבר על השם. לא בא לך ללך תפילין בבוקר. ואתה הנחת אותם בכוח. אכלת וסבאת, ובכל זאת ברחת. אומר הקדוש ברוך הוא, זה כמו 100 פעם שמישהו אחר בירך. את התמונות האלה אני אזכור לך לנצח. את התמונות האלה אני לא אשכח לך אף פעם. כי עבודת השם האמיתית זה מתי שאין לי, מתי שנגמר לי, מתי שחסר לי, מתי שיש לי חושך, אבל לא הנחתי את היד שלי מלעבוד את הקדוש ברוך הוא.